בחוץ, ואני רץ את כל דרך. טוב? לא יודע כמה זמן ייקח לי. אני מהיר ברמות של החיים. מהיר של החיים. מהיר הרמות של החיים. אתם שומעים דברים כאלו? חבר שלי הגיע. לא, סתם אמרתי לכם. טוב, אני אחזור. חזרתי. אוי. טוב, אז חכו. החבר שלי הגיע. אמא שלי אמרה.